שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, 14 לחמישי 2016, שבת שלום לכולם, תודה שאתם מצטרפים אליי. פותחים את הבוקר עם ירח שחור באריה, אבל מיד בתשע בבוקר הוא כבר עופר לבתולה, מביא לנו אנרגיות שיותר מתאימות לתחילת השבוע, אבל באות לנו דווקא ביום שבת, אנרגיות של דייקנות, אנרגיות של עבודה, אנרגיות של נתינת שירות לאנשים אחרים, וזה דווקא יכול להיות לא רע אם יש לנו איזשהו אירוע משפחתי שאנחנו צריכים לקחת בו חלק ואחריות היום. בשעה 12 בצהריים יש 135 לפלוטו, זה זמן שבו אנחנו רגישים מהרגיל, אנחנו צריכים לשים לב, לא לצאת על אנשים, הטיל שלנו טיפה יותר קצר, אנחנו יכולים להיות טיפה יותר דרמטיים, עצבניים, לא יודעים בדיוק על מה, לשים לזה לב, יש גם מרובה למרס אחר הצהריים, זה יום שהפטיל שלנו בו הוא יותר קצר, אנחנו יכולים להתעצבן על שטויות. אז צריך מאוד מאוד לשים לזה לב, גם ה-135 לאורנוס בערב לא עוזר לזה. אני רוצה גם שתזכרו היום, כל מה שדיברנו אתמול, יש צמידות בין מרקורי שנמצא עדיין לבין סיגה, לוונוס בשמיים, שניהם במשולש לפלוטו, זה זמן שבו אנחנו עושים הרבה פרוססינג של החלטות לגבי המשך ניווט החיים שלנו, בכל מה שקשור למערכות יחסים, לאהבה, לאיך שאנחנו מכניסים כסף ורכוש לתוך החיים שלנו, הרבה תובנות שנופלות, הרבה אסימונים שנופלים ומגיעים, ויש גם קומוניקציה חיצונית וגם קומוניקציה פנימית כרגע מתחת לפני השטח אצלנו, ואנחנו צריכים לשים לזה לב, להיות מיודעים לזה ולהיות רגישים לזה, לשים לב לתפקיד שאנחנו משחקים אל מול אחרים במערכות היחסים שלנו. ונוס גם כן מתקרבת יותר ויותר אל השמש, וזה אומר שהיא לפי האסטרולוגיה העתיקה נשרפת על ידי השמש, האיכויות שלה נשרפות, אי אפשר לראות אותה בשמיים כי היא קרובה מדי אל השמש, האור שלה לא מצליח לצאת, הוא נשרף על ידי אורה של השמש והאיכויות שלה ירודות בגלל זה. אז כל מה שקשור להרמוניה בחיים שלנו כרגע יכול להיות טיפה מאותגר, ולכן אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון ולהיות אקסטרה אדיבים, אקסטרה נחמדים, אקסטרה רגועים, כדי להצליח כן להשרות הרמוניה בזמן שבבסיס שלו יכול להיות טיפה פחות הרמוניה. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת נפלאה, שיתחיל לנו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר, נתראות.